שלום וברכה, צופים יקרים, אני רוצה לספר לכם סיפור מזעזע על רבנו יעקב אבוחצירא, זכותו תגן עלינו, אמן. יום אחד, רבנו יעקב עבר מעיר לעיר, היה הולך לחזק את עם ישראל, הוא מגיע לאיזה אזור מסוים, הוא מתארח שם, יושב, הורגה בתורה, מספר ימים, ממשיך הלאה. באותו מקום שהוא מגיע, היה מקבל קהל, יום אחד מגיע אליו איזה יהודי אחד, תושב המקום, והוא מתחיל לבכות. אומר לו הרב, אל תשאל, אני, אתה מכיר אותי כמה אני משתדל לעשות חסד למען התורה, למען עם ישראל. יש פה איזה יהודי אחד לצערנו שהוא שרח, מתחבר עם הגויים, והוא הוציא עליי מכתב, הוא שונא אותי, הוא הוציא איזה שטר מזויף שאני חייב לו און עתק. גם אני אמכור את הבית שלי, את כל הרכוש שיש לי, זה לא מכסה אפילו 10% מהסכום שהוא כתב. הוא הביא ידי שקר, החתים אותם, והוא הוציא עליי את זה, אני לא יודע מה לעשות. כמה שאני הולך לדבר איתו, הוא צוחק עליי, הוא יש לו כוח בשלטון, והוא החליט להתנקם בי, הוא שונא אותי, לא יודע מה רוצה ממני. אני לא יודע מה לעשות, אני עובד עצות. הרב אמר לו, אל תדאג, יהיה בסדר. למחרת, בבוקר, הרב הולך לכיוון בית שאותו האיש, נכנס אליו, הרב אמר, תגיד לי, למה אתה עושה את זה? למה עשית ליהודי הזה ככה? אתה ככה משקר, מוציא את זה, אתה לא מתבייש? אמר לו, מה פתאום, אני לא משקר. הוא חייב לי כסף ואני לא אבטר לו עד האגורה האחרונה שאני אקבל. אמר לו, רבי יעקב, תיזהר לך, אני מזהיר אותך. אתה משקר, אני יודע שאתה משקר וזה לא היה ולא נברא. אם אתה רוצה לבטל את זה, אחריתך תהיה מר. בסדר, שמעתי, שמעתי, יאללה. היה אז פנים, לצערנו, שרח, והוא התעסק עם גדולי ישראל, לא מצא עם מי להתעסק. רבי יעקב הולך, בלילה אותו אחד הולך לישון, לא קם. נסים לנער אותו, שום דבר, בבוקר, שום דבר, יצא קול בכל העיר. אותו אחד היה מפורסם גדול בממלכה. אותו אחד הלך לעולמו, באו אלפים של אנשים. כל הממלכה, גויים, שרים, רוזנים, כל העולם הגיע שם. כולם הגיעו לשם, מתרגלים להלוויה. פתאום רבי יעקב מגיע עם המקל שלו, מפלס את הדרך שלו בין כל האנשים, הוא אומר, זו, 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 זו. עובר אלפי אנשים, מגיע עד למיטה של אותו יהודי. לוקח את המקל, נותן לו מכה לראש, עושה לו, קום! הוא קם, כולם מסתכלים, כולם בהלם. הוא אומר, תגיד לי עכשיו, השטר הזה שכתבת, הוא אמת או מזויף? הוא אומר לו, מזויף, הרב, תמחה לי, אני מבקש סליחה, אני חוזר בי. אומר לו, חמוד, נגמר, אתה כבר לא בין העולם הזה. תגיד בבקשה לבנים שלך שיביאו את השטר הזה ותקרא אותו עכשיו ליד כולם ותגיד שהוא שקר. אמר, תביאו לי מיד את השטר הזה. הלך, קרא אותו, אמר, נשקרתי, בבקשה, תמחה לי, אני חוזר בתשובה. אמר, זהו, נגמר לך הבחירה, אתה כבר לא פה. נתן לו מכה לראש, הוא חזר, רבי יעקב יצא והלך. כולם הסתכלו, גויים ויהודים כאחד, היה שם קידוש השם הענק, לראות איך גדול כזה כרבי יעקב אבוחצירא מקים מת. והוא מדבר והוא מנסה לחזור, הוא אומר לו כבר מאוחר. זה גדולתם של גדולי ישראל, וכמה מסר יש לנו. לפעמים אדם בעיניים הבשרניות שלו יכול לחשוב ככה, לחשוב אחרת, אבל אנחנו צריכים לדעת שהשם ירחם לאחר 120 זה כבר מאוחר. אחרי שאדם הולך מן העולם הזה, כל אחד בסביבה טובה, וירצה לחזור בתשובה, ויגיד, אני רוצה בבקשה, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה לעשות משהו, יגידו לו, הלו, נגמר, נסגר, אין כבר לעשות כלום, מה שהצפקת לעשות, זה מה שיש. מה שלא הספקת לעשות, נגמר, עבר הזמן. זה מוסר השכל לכל אחד מאיתנו, לנצל את הזמן שלנו בעולם הזה. אנחנו נמצאים פה במכרה יהלום עם כל מצווה, כל חסד, כל חיוך, כל זיכוי הרבים. היום הכוח הזה שיש לנו באינטרנט, אנחנו צריכים את הכלים של היצע הרע. לדעת לנצל את הכוח הזה לזיכוי הרבים, לתורה, לחסד. לדעת כל דבר שיש את הכלים שהיצע הרע נותן לתומה, לקחת את הכלים האלו לקדושה. כל סרטון שאדם משתף, מעביר הלאה, אי אפשר לדעת מה הסרטונים הקצרים הללו עושים. כמה לפעמים זה פותח את הלב של יהודי ומחזק אותו, הוא יכול בזכות זה לשמור שבת, להניח תפילין. בוודאי שהכי טוב בלי הכלים האלה, אדם שמתנתק ויש לו בלי אינטרנט, בלי טלוויזיה, בלי כלום, לילה או לילה, אבל אתה כבר בפנים, לפחות עם הכלי הזה תנסה לעשות משהו מועיל, לחזק אחרים, להעביר לאחרים, להעביר סרטונים, לשתף כמה שיותר, זכות גדולה ועצומה. היא רצון שזכותו של רבנו יעקב אבוחצירא תגן עלינו ועל כל עם ישראל, אמן כן ירצה.